טקס הנחת הדגלון על קברי חללי מערכות ישראל מתקיים זו השנה 17, והוא הפך חלק מההוויה התרבותית של אירועי יום הזיכרון במדינת ישראל. אני מתכבד להזמין את סמנכ"ל וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, מר אריה מועלם, אשר הגה את הרעיון להניח את הדגלון על כל קברי חללי מערכות ישראל. מתוך הלב הזה שפועמת בו אמונה בארץ הזאת ובעם הזה, מתוך תהומות הכאב נבעו מעיינות של אהבה, וכשהלב מלא אמונה הוא יכול לעמוד באתגרים קשים, יכול ליצור יצירות גדולות. כך אמרה כלת פרס ישראל מרים פרץ, ששניים מבניה, קצינים בצה"ל, נפלו בעת מילוי תפקידם. אין ספק שהדברים הללו כל כך אקטואליים ונכונים תמיד, ובוודאי לעת הזאת. בימים אלה אנו ניצבים מעל תאומות, כאילו לא די לנו באותם תאומות הכאב שהיו מנת חלקנו כחלק ממלחמת הקיום שלנו. אחד האתגרים הקשים הוא לשמור על אחדות, דווקא במדינה רב-גונית, אבל ביום הזיכרון כל שבטי ישראל הופכים למחנה אחד, מחנה ישראל. משפחות שכולות יקרות, כבוד ראש המטה הכללי, רב אלוף הרצי הלוי, המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב קובי שבתאי, ראש שירות הביטחון, מר רונן בר, ראש המוסד, מר דוד ברנע, נציבת בתי הסוהר, רב גונדר קטי פרי, יושב ראש המועצה הציבורית להנצחת החייל, פרופסור שלמה מור יוסף, יושב ראש ארגון יד לבנים, מר אלי בן שם, יושבת ראש ארגון האלמנות ויתומי צה"ל, גברת תמי שלח, קצינים, חיילים, שוטרים, מכובדיי כולם. הקיר שחובק את ההיכל העוצמתי הזה הוא העדות האילמת לכך שטוראי, אלוף, ניצב, רב קלעי, איש מוסד ואיש שב"כ נמצאים יחדיו. הם כאן יחד, בדיוק כפי שהיו בכל משימה שמדינת ישראל הטילה עליהם. כל אלה יחד, בחייהם ובמותם, יצרו עבורנו יצירה אדירה, מרקם ופסיפס ייחודי ומיוחד, ששמו מדינת ישראל. הדגל, שינעץ על קברי 24,213 חללי מערכות ישראל, ינעץ בלב כל אחד ואחד מאיתנו. והדגל יצווה על כולנו להתאחד ביום הזה ובכל ימות השנה. במקום הזה הזיכרון צרוב וחקוק בלבנים הדוממות, האחידות, וכל יום הם כאן, כולם, איתנו, כאילו העופרת עוד לוהטת בחקיקת שמם. כאילו הזמן אינו חולף ולעולם לא יחלוף. מן הקירות הם מספרים לנו את פרקי ההיסטוריה הארוכה ואת ניצחונה של מדינת ישראל מול אויביה. מטבע הדברים, הסיפור שלהם הוא כבר מזמן של כולנו. לקראת יום הזיכרון הכללי לחללי מערכות ישראל, אנחנו סופרים ומונים את חללינו, אנחנו זוכרים כל הנשכחות, אנחנו פותחים את ספרי הזיכרונות, וכפי שכתב רבי אמנון ממגנציה, וחותם יד כל אדם בו. ספר הזיכרונות הוא ספר ההיסטוריה של מדינת ישראל ועם ישראל, שכתובים בו בדם ואש ותמרות עשן כל השמות שעוטפים אותנו כאן בהיכל הקדוש הזה. אם נדע שיש לכל זמן ועת לכל חפץ, נדע שיש ימים שאין בהם מחלוקת, וזיכרונות של הימים האלה, זיכרונם של כל מי שאנחנו מזכירים בימים האלה, ילמד אותנו לנהל את הוויכוחים ולמצוא את השביל המחבר בינינו. ואנחנו התחייבנו להם שנזכור ולעולם לא ניתן לשכוח את כולם. כל מי שעומד במקום העוצמתי הזה מתקשה להגדיר במילים את הפלא הנשגב שיש בימי הקדושה האלה ובחיבור, שאינו דורש מילים, לחוזק המוקרן מרצף השמות העוטפים אותנו כאן. מחר, מעט אחרי שקיעת החמה, תהדהד באוזנינו צפירת הדומייה החודרת כקליע ללב, ונועדה לשתק את כל המחלוקות שבינינו ולפורר כל חומה
של ניכור וזרות. בשתי הדקות שבהן תשמע צפירה בכל פינה על אדמת ישראל, היא תזכיר את הכאב העצום שאנחנו נושאים ממנו. הצפירה תזעק מאופק עד אופק את ששילמנו, ואנחנו עדיין משלמים מחיר כבד מאוד כדי לחיות כאן. בכל שנה, בימים האלה ממש, בראשי מתנגן הפיוט המרטיט שכתב רבי אמנון ממגנציה, ונתנת תוקף קדושת היום, שנוהגים לאומרו עם תרועת השופר בראש השנה. השנה, הפיוט הזה מתנגן בליבי כתפילת יחיד ותפילת רבים יותר מתמיד. כי אם נדע לכבד את מתנו, נדע לכבד את חיינו. שותפות הגורל ביום הזה חוצה גבולות, וכמה מרגש לראות אותם נפתחים משל אחיו, עומדים במעגלים סביב הדגל, הקברים והמשפחות, ומזדהים כולם עם מגש הכסף שעליו ניתלה לנו המדינה. מדינת ישראל נקנתה במחיר כבד מאוד, וההיסטוריה שלה נכתבה בדיו אדומה, בדמם של יקירנו. היטיב לתאר את הדברים שלום קרניאל, זכרו לברכה, שנפל בשיירת העשרה לגוש עציון הנצור. מילותיו היו צוואה ותפילה של לוחמי תש"ח, והן בעלות משמעות רבה גם היום. המאורעות שפרצו בארץ עם ההכרזה על המדינה היהודית לא באו לנו כהפתעה. חששנו תמיד כי ילדת המדינה העברית תבוא מתוך קורבנות אדם ורכוש, והנה באו הדברים. אלא הפעם שוררת ההכרה כי דמנו לא נשפך לחינם. הדם שניתן לנו לעת הזאת, דם ברית הוא, בחבלי הלידה של שחרור המולדת. והוסיף שלום קרניאל, הננו תפילה שברית זו, הנחרטת כעת בין היישוב והארץ בדם המגינים, תהיה לברית עולם. במותם העניקו לנו כל חללי מערכות ישראל לא רק את קיומה של המדינה, הם הורישו לנו תרמיל של ערכים שעיצבו את יוקנה של המדינה וקבעו את אופייה לעתיד. היום כולנו חשים בליבנו בערבות ההדדית הזאת, באותה ברית עולם בין אדם לאדם. היום כולנו חשים את דם המכבים שזורם בעורקנו. לך דומיית תהילה, נכתב בספר תהילים, ובדומיית התהילה כולנו מתלכדים סביב הרעות והברית. הברית בין החיים לנופלים, והבכי של האומה, כשמו בכי, ראשי תיבות, בשם כל ישראל. בשעה זו של חשבון נפש שנתי, מעין כל נדרי ציוני לאומי, אנחנו פותחים את מעמד הנחת דגל על כל קבר של כל אחד מחללי מערכות ישראל. בנימין זאב הרצל, שעל שמו הר הזיכרון שבו אנחנו נמצאים, כתב במכתב אל הברון הירש: בדגל מוליכים בני אדם לאשר רוצים, ואפילו לארץ היהודה. למען דגל הם חיים ומתים. זה הדבר היחיד שלמענו הם מוכנים למות בהמוניהם, אם מחנכים אותם לכך. כך חונכו הנופלים, וברוח הזו אנחנו מחנכים את הדורות הבאים. משפחות יקרות, היום, כמו בכל ימות השנה, מדינה שלמה חשה בכאבכם. דמעתכם פוגשת את דמעתנו, ובעומדי מולכם אני יודע כי כאן, במקום הקדוש הזה, אנחנו משפחה אחת, אנחנו עם אחד. בכל מפגשה עמכם עובדות כל המילים, אבל נחמה אחת בעבורכם, שנמשיך לקיים את חובתנו עליכם, לזכור את יקיריכם, יקירנו לעד. אסיים במשפט מתוך ההפטרה שקראנו אתמול בבתי הכנסת: כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם, ובירושלים תנוחמו. יום הזיכרון משקף עבורנו את המשמעות של החללים בעיצוב דמותו של שב"ס. הדגל שאותו אנו נושאים על המדים שלנו יום-יום מזכיר לי ולכולנו את השליחות החשובה של שירות בתי הסוהר בשמירה על ביטחון מדינת ישראל, על אחדותה וחוסנה החברתי. משפחות יקרות, אני נמצאת כאן בהיכל הזיכרון שהקמנו להנצחת החללים שלנו. אנחנו אוהבים ומחבקים אתכם ביום העצוב הזה. אנחנו כאן עבורכם בכל ימות השנה. לעד תמשיכו להיות חלק מאיתנו.
יום הזיכרון בשירות הוא בעל משמעות משולשת. יש את המשמעות האישית של כל אחד עם החברים שלו שנפלו, את המשמעות הארגונית שלנו עם משפחות הנופלים שלנו, והמשמעות המקצועית שלנו לשאוף לכך שמספר החללים מדי שנה לא ישתנה. קיר הזיכרון שנמצא כאן בלב מטה השבק מזכיר לנו את זה כל יום. על קיר השמות שלנו חרוטים 150 שמות, מתוכם 47 חללים אשר נפלו בקרב, בין אם זה במלחמות או במערכה שלנו שהיא בין המלחמות. מגן דוד שבלב הדגל מזכיר לנו שבעבר כטלאי צהוב הוא היה סימן להשפלה, והיום בדגל כחול לבן הוא מסמל לנו את העצמאות שלנו, משואה לתקומה. משפחות יקרות, ביום הזה אנחנו מצדיעים לבנים ולבנות שלכם ומחבקים אתכם. אני מקווה מאוד שבעשייה שלנו ובהחלטות שלנו נהיה ראויים להם. ימי הזיכרון הינם תזכורת לתכלית העשייה של המוסד. מאז הקמתו, המוסד מוביל בתחבולה ובנחישות את הפעילות החשאית למען ביטחון מדינת. זה יהודנו, וכך אנו ממוקדים. בימי הזיכרון ניתנת לנו הזדמנות לעצור, לזכור ולהוקיר את חברינו בארגון, אשר נפלו בעת פועלם למען מטרה זו. ביום הזיכרון נזכור את חללינו, אלו שנותרו במדינות אויב, אשר לנו חובה מוסרית בראש ובראשונה להשיב עצמותיהם לקבר ישראל. אלו שחזרו אחרי עינויים קשים על ידי האויב ונפטרו בארץ כתוצאה ממצבם הפיזי, אלו שנהרגו במהלך פעילות מבצעית בחו"ל, ואלו שנפטרו תוך כדי שירותם בארץ. משפחות יקרות, אני מתחייב שהמוסד ימשיך ללוות ולחבק אתכם ברגישות ומחויבות לשמר את מורשת אהובכם ולהנחיל את זיכרונם לדורות הבאים. אני מביט בגאווה עצומה על מה שהשגנו בזכותם, בזכות הנופלים, ואתם, משפחות יקרות, לעולם תהיו חלק ממשפחת המוסד. השמיים ואולי העולם, וגם הם לא יפרידו בינינו, ילדי הקטן. ואפשר לנסות ולחייב, לאהוב וללכת קדימה, ובסוף ניפגש ונשוב להיות ילד ואבא ואמא. ובינינו נמצא ונשוב להיות ילד ואבא ואמא.
אני מתכבד להזמין את המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב קובי שבתאי. משפחות שכולות יקרות, ראש המטה הכללי של צבא הגנה לישראל, רב אלוף הרצי הלוי, ראש המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים, מר דוד ברנע, ראש השירות הביטחון הכללי, מר רונן בר, נציבת שירות בתי הסוהר, רב גונדר קטי פרי, יושב ראש ארגון יד לבנים הארצי, מר אלי בן שם, ראש אגף משפחות ההנצחה והמורשת במשרד הביטחון, מר אריה מועלם, יושבת ראש ארגון אלמנות ויתומי צה"ל וכוחות הביטחון, הגברת תמי שלח, יושב ראש המועצה הציבורית להנצחת החייל, פרופסור שלמה מר יוסף, מכובדיי כולם. כמדי שנה, ימים אחדים לפני ציון יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, אנו נאספים כאן ביחד ביראת כבוד. נאספים יחד לצד המשפחות השכולות כעוד הזדהות עמוקה והרגה, והרגע עזה לבנות ולבנים, ראינו הגיבורים שהלכו לבלי שוב. נאספים בהיכל המיוחד הזה, שעל קירותיו לבני זיכרון, עליהם מוטבעים שמות הנופלים באופן אחיד, ללא הבדלי מעמד, מגדר, עדה או דת. כביטוי מובהק לפסיפס האנושי הישראלי, כסמל לחברה שעלינו להיות. נופלינו הקדושים הותירו בידינו צוואה להמשך דרכם. להמשיך ולהגן על מדינתנו מול כל אויב המבקש לפגוע בביטחוננו, בעצם קיומנו בארץ הזו. 75 שנים חלפו מקום המדינה, אך העת המיוחלת בנוכל להניח את חרבנו מבוססת להגיע. גם בשנה החולפת נדרשנו לעמוד איתן נוכח טרור שניסה לאיים על קיומנו, וכנגדו פעלנו כלל גופי הביטחון, כתף אל כתף בנחישות ובאומץ. בימים בהם העורף הוא חזית, נחשף הציבור הישראלי פעם אחר פעם לגבורת שוטרי משטרת ישראל, אשר ללא היסוס ומבלי להביט לאחור, חותרים למגע וקוטעים את המשך מסע הטרור הנתעב. לצערי, לא פעם גם שילמנו על כך בגופם, בנפשם ובחייהם. הם פועלים כך בלילות, בימים, בחום הכבד ותחת מטר גשם שוטף, בכבישים הסוענים מול פורעי חוק וטרור רצחני, פרוסים לכל אורכה ורוחבה של הארץ, בעיר ובספר. שורות נופלי המשטרה מסמלת את המחיר הכבד שמשימת ההגנה על ביטחון הפנים גובה מאיתנו, והכל למען הצלת חיי אדם. למען הצלת חיי אדם ובשם הדגל, דגל ישראל המוטבע על חולצת מדי השוטר, המסמל מגדלור ומורה דרך, והוא סמל לתקווה וביטחון. הוא הרוח ותחושת השליחות והמחויבות לשרת את העם, המחויבות שתישאר לעד חזקה ואיתנה. אני מגיע למשמרת גם בשישי הקרוב, אמר רב סמל בכיר עמיחי קרמלי, זכרו לברכה, שהתנדב למשטרת ישראל לפעילות אכיפה מצילת חיים למעלה מ-15 שנה. בסופי שבוע, כשבני הנוער יוצאים לבילוי, הוא עומד בצמתים עם חבריו השוטרים וכיוון את תנועת הנערים והנערות לבתיהם בבטחה. הוא התנדב למשטרה מתוך אמונה כי בפועלו הוא מציל חיים. בשבת לפנות בוקר, ב-11 ביוני 2022, נדרס עמיחי למוות על ידי נהג פורע חוק שתחת השפעת סמים ואלכוהול. עמיחי נקרא על שם סבו, רב פקד משה מיקי קרמלי, זכרו לברכה, ששירת כסגן מפקד משטרת עזה וצפון סיני, ונהרג כשרימון הושלך לעבר מכוניתו ברחובה הראשי של עזה, בתאריך 5 באוקטובר 1973. עמיחי ומשה קרמלי, זכרם לברכה, הם גיבורים שנפלו על משמרת ארצם, הסב כקצין משטרה והנכד כמתנדב משטרה. זו שרשרת דורות של תרומה ומסירות, זה הסיפור שלנו, סיפורה של החברה הישראלית. כמחווה של כבוד וזיכרון, יטלו חלק שוטרי משטרת ישראל בהנחת דגל הלאום על קברי חללי מערכות ישראל מדן ועד אילת. דגל ישראל מעוטר בסרט השחור המצווה את כולנו לזכור את נופלנו, את תרומתם לתקומת מדינת ישראל וביצור עוצמתה.
משפחות יקרות, עלינו המלאכה לממש את צוואת הנופלים, להמשיך ולהגן על מדינתנו ולהגשים את חלום הדורות כאן בארץ ישראל. אנו לצדכם ועבורכם בכל יום מימות השנה מושיטים יד וכתף תומכת לשאת עמכם את מסע השכול והתקומה. יחד עם משטרת ישראל כולה אני מצדיע לכל נופלי מערכות ישראל, יהי זכרם ברוך. ברגעים אלו ממש פרוסים בבתי העלמין ברחבי הארץ עשרות חיילים המניחים דגל, פרח ונר אשר יחכו למשפחות השכולות בבואן לפקוד את חלקת הקבר בבית העלמין ביום הזיכרון. מעשה זה בא לחבק את המשפחות בבואן לבתי העלמין כבכל שנה, וזאת מתוך רצון לחזק אותן ולומר שהאומה לעולם לא תשכח אותן ולא תשאיר אותן לבדן. בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם, כבני רשף חשו הרחיקו להשיב את כבוד האדם אל ארץ בי אל דבשתותיה אל הכרמל והמדבר אל עם אשר לא יחשה שאת פניו לא יפקיר לזר. בחצי בשדותינו הכשרה הרבה נלמת תרכין אז ראש על אשר עם שחר לא שר אל ארץ בי שבהריה פועמת אי מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי של צבא הגנה לישראל, רב אלוף הרצי הלוי. משפחות יקרות, עמיתיי ראשי הארגונים כולם, מפקדים, מכובדיי. קיר השמות מציג בסדר הולך ויורד את שמות החללים מקום המדינה בראש ההיכל ועד לימינו אנו. משל היינו מבקשים בסיועה של האדמה למנוע מהקיר לקבל אליו שמות חדשים, ולו היה מטפס מעלה בזמן יכול היה להוסיף עוד ועוד שמות. אלה רק מחשבות מתחום האדריכלות והתכנון, אך למציאות חוקים משלה. אנו משפיעים על המציאות, בוחרים בחיים, אך נכונים גם למסור את החיים בשם מטרות נעלות. כך פעל רב סרן עמיאל אקסלרוד זכרו לברכה,
עמי יעל נקרא כך כי נולד בשנת 1939, שנה קשה לעם היהודי בארץ ישראל ובתפוצות, סוף המרד הערבי ותחילתה של מלחמת העולם השנייה. עמי יעל, שם הנושא תקווה לימים טובים יותר. עת פרצה מלחמת יום הכיפורים, עמי יעל, ששירת בשירות מילואים כמפקד פלוגת ההנדסה של חטיבת הצנחנים, התייצב מיד ביחידתו. ביום העשירי ללחימה, בעיצומו של קרב החווה הסינית, העקוב מדם, נקלע יחד עם חייליו לקרב קשה מול צבא מצרים. לכוחותינו היו נפגעים רבים. עמי יעל לחם בנשקו האישי מול כוח מצרי רב בחירוף נפש, ניהל את פינוי הנפגעים ונותר לחפות על פינוי הפצועים לאחור עד שנפגע בראשו ונהרג. הוא הניח אחריו ראיה, בת ובן, שקיבלו לאחר נופלו את עיטור העוז על לחימתו בקרב זה. בין הסיפור הגדול, הנכונות להגן על המדינה, ובין הסיפור הקטן, האישי, ניצבת הרעות. זאת הניסית בלי מילים, כי אם במעשים של גבורה, אפילו למען מי שזהותו לעתים אינה ידועה לנו. הקיר הזה מקיים קשרים בין השמות, אלה שהכירו בחייהם, אלה שקשרו גורלם במותם, וכולם, כולם, היו מאוחדים בנכונותם למסור את חייהם למען ההגנה על המדינה. אני מאחל למדינת ישראל ימים בטוחים. לנו, ראשי ארגוני הביטחון, המציבים בראש את ההגנה על מדינת ישראל ואזרחיה, האחל שנדע להפעיל את אנשינו בדרך הנכונה ביותר, ושלא נהיה בזבזניים בהחלטותינו לסכן חיים. שנדע לצמצם את הימשכות הקיר הזה ככל האפשר, בזכות מקצועיות וטיפול נכון באנשינו. אנו פועלים בשיתוף פעולה הדוק כל העת, בכל זירה ומול כל אויב. ובימים המיוחדים האלה מתכנסים להרכין יחדיו ראש בכתפיים זקופות לזכרם של הנופלים. כולנו נושאים באחריות רבה, אחריות על ההגנה על מדינת ישראל ואזרחיה, בלב אזור רווי איומים ובתקופה מורכבת. יש לנו הכוח להגן, יש לנו עוז הרוח והעוצמות הנחוצות לתקוף את יידרש, ויש לנו הטובים באנשים. היום אנו זוכרים את מי שאינם איתנו עוד. יהי זכר הנופלים ברוך. למעמד הדלקת הנרות והענקת דגלון ישראל לראשי הארגונים, אני מזמין את ראשי מערכות הביטחון של מדינת ישראל, את הרמטכ"ל, מפכ"ל המשטרה, נציבת שירות בתי הסוהר, ראש המוסד וראש השב"כ. היכל הזיכרון בנוי כולו משמותיהם של כלל הנופלים במערכות ישראל מראשית ההתיישבות הציונית ועד ימינו אנו. בהיכל דולק נר לכל חלל בתאריך שבו הוא הובא למנוחות. ביום הזיכרון הדלקו הנרות כולם יחד, סמל לזיכרון עד של עם ישראל לנופליו. עתה יוענקו דגלוני זיכרון לראשי הארגונים היציגים ויודלקו נרות הזיכרון הראשונים. מיד אחר כך יודלקו כל הנרות בהיכל לזכרם של חללי מערכות ישראל. נא לקום. לרמטכ"ל רב אלוף הרצי הלוי,
יוענק דגלון הזיכרון על ידי שני אחייניו של סמל ראשון יואב שמולה, הקרויים על שמו. סמל ראשון שמולה נפל ביום י"ב בתשרי תשל"ד, 8 באוקטובר 1973, בקרב על החרמון במלחמת יום הכיפורים. עתה יוענקו דגלוני זיכרון על ידי חיילים, שוטרים וסוהרים המשרתים בשירות פעיל בכוחות הביטחון. עתה ידלקו נרות הזיכרון בשם הארגונים היציגים. להדלקת כלל נרות ההיכל, אנשי כוחות הביטחון יצדיעו. ננצור באש תמיד את זכר יקירינו, חללי מערכות ישראל כולם, שנפלו בדרך לעצמאותה של מדינת ישראל ובמערכות השונות לביטחונה. גברתי, רבותיי, חזרו למקומותיכם. התקווה. כל עוד בלב בנימה נפש יהודי הוריה מפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד עובדה תקוותנו עד כאן טקס הנחת הדגלון, צאתכם לשלום.